יש תקופות בחיים שאתה מרגיש שהקדוש ברוך הוא פשוט נעלם לך. אתה מתפלל, מחכה, מחפש תשובה, שקט. ואז אתה מתחיל לחשוב, אולי הוא שכח אותי? ותחשוב רגע על חבר שרוצה להפתיע אותך ולהגיע אליך מחול. דווקא ביום שהוא הכי מתקרב אליך, הוא נעלם. לא עונה, לא מספר איפה הוא, לא משתף אותך במה שקורה, דממה. עכשיו הוא במטוס, ומבחינתך שקט מוחלט. אבל הנה הדבר המדהים. בכל דקה שבה אתה מרגיש שהוא נעלם, הוא בעצם מתקרב אליך יותר, עד שפתאום דפיקה בדלת. ואתה מבין שכל השתיקה הזאת לא הייתה רחוק, היא הייתה הדרך אל הגילוי, ולפעמים זה בדיוק מה שקורה לנו עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו מפרשים שקט כריחוק, הסתרה כעזיבה, חוסר בהירות כאילו שום דבר לא קורה. אבל זה שאתה לא רואה מה הקדוש ברוך הוא עושה, לא אומר שהוא לא עושה. אז אם אתה עכשיו בתקופה של שקט, אל תמהר לחשוב ששכחו אותך. לפעמים השקט הוא לא הסוף של הסיפור, הוא מה שקורה רגע לפני שהדלת נפתחת. יום שמח.